בסרטון הזה נדבר על מהי מדיטציה. מדיטציה היא טכניקה לתרגול וטיפוח מודעות עצמית למה שמתחולל בתוך הנפש שלנו. יש מגוון סוגים של תרגילי מדיטציה, אך כולם הם תרגילי ריכוז של התבוננות מודעת בתחושות, ברגשות ובמחשבות שמופיעים אצלנו. נגיע בהמשך להסבר איך מבצעים מדיטציה, ויש עוד סרטון שבו יש מדיטציה מונחית, ואנחנו נגיע לזה בהמשך. עכשיו אני רוצה לדבר על מה החשיבות של המדיטציה. מדיטציה מאפשרת פיתוח של מודעות עצמית. הנפש שלנו כוללת בפנים כל מיני סוגים של חלקים או אובייקטים. יש דברים שהם תחושות כמו גירוד או כאב, חום או קור. יש דברים שזה קלטים חושיים, מה אנחנו רואים, מה אנחנו שומעים, מה אנחנו מרגישים על האור, מה אנחנו מריחים, מה הטעם בפה. יש לנו רגשות כמו שמחה, עצב, כעס, התלהבות, פחד, אהבה. יש לנו גם מחשבות כמו אני צריך ללכת מחר על המכולת לקנות חלב, ויש לנו זיכרונות, דברים שאנחנו נזכרים בהם מהעבר, אירועים שהיו. יש לנו גם דמיונות, אנחנו יכולים לדמיין איך יהיה העתיד, אנחנו יכולים לדמיין את עצמנו הולכים על חוף ים ונרגעים. יש לנו גם דחפים, כמו הדחף לאכול עכשיו משהו מתוק, ויש לנו רצונות, כמו הרצון ללמוד משהו, הרצון ללכת לטיול. האובייקטים המנטליים האלה צפים ועולים בתודעתנו ללא הרף. אבל אנחנו לא מודעים לכך שהם בסך הכל אובייקטים מנטליים, כי כשהם מופיעים, אנחנו מזדהים עם כל מחשבה וכל רגש אקראיים שעולים אצלנו, שצצים אצלנו בראש. כלומר, הקשב שלנו מופנה באופן מוחלט למה שמופיע, וכשמופיעה המחשבה אנחנו ממש חושבים אותה, ואנחנו מזדהים איתה ומאמינים לה. אם מופיע רגש, אז אנחנו מרגישים אותו ואנחנו בתוך זה, ואנחנו עיוורים לחלוטין לכל דבר אחר לפעמים. וככה באופן הזה, הדפוסים הרגילים שלנו, דפוסי החשיבה, דפוסי ההרגשות, כל דבר שמופיע, משתלט עלינו, ואנחנו נסחפים אחרי זה, וזה שולט בנו ומנהל לנו את ההתנהגות שלנו ואת כל מה שאנחנו עושים. עכשיו, בניגוד למצב התודעה הרגיל הזה, במדיטציה, שזה מצב תודעה אחר, אנחנו לפעמים מצליחים לחוות את עצמנו בתור העד הצופה, שמסתכל בכל האובייקטים המנטליים האלה שבאים והולכים, כאילו מן הצד, ואינו מזדהה איתם. אנחנו משתדלים להיות בריכוז, ואם מופיעה המחשבה, אנחנו שמים לב לזה ונותנים לה בעדינות לחלוף. אם מופיע רגש, אנחנו שמים לב לזה ונותנים לו בעדינות לחלוף. ואם אנחנו לפעמים שוכחים את זה וכאילו נרדמים, ואז אחרי פתאום שנייה אנחנו פתאום מתעוררים, אז אנחנו שמים לב לדבר הזה ונותנים למחשבה או לדברים שעלו לחלוף. בעדינות. וזה חשוב מאוד, כי בפעם הראשונה בחיינו אנחנו מתחילים להיות מודעים לכל התהליכים האלה שמתרחשים בתוכנו ללא הרף, שבדרך כלל אנחנו לא מודעים אליהם. עצם המודעות הזאת היא הצעד הראשון לפיתוח היכולת שלא להיות עבדים למחשבות ולרגשות האוטומטיים שצצים בתוכנו, אלא להיות מסוגלים לחוות אותם, אך בו זמנית גם לראות אותם מהצד, להיות מודעים לזה שבסך הכל הופיע מחשבה ובסך הכל הופיע רגש, ואנחנו לא חייבים להיסחף אחריהם באופן אוטומטי. זה מפתח אצלנו איזשהו מקום שהוא נפרד ושונה מכל הרצף הזה של המחשבות והרגשות. איזה מקום שהעד הצופה, זה מקום שיכול להתבונן בדברים מהצד בלי להיסחף אחריהם. עכשיו, כמובן, עצם הישיבה, ההרפיה והפניית תשומת הלב לרצף הזה של המחשבות האוטומטיות ברובו והבלתי פוסק בחיי היומיום, והשינוי אל התבוננות מודעת במה שקורה בתוך הנפש שלנו, יש בזה חשיבות בפני עצמה כעצירה, פסק זמן ומנוחה קטנה מהמרוץ הבלתי פוסק והמטורף של החיים המודרניים,
זה מאפשר לנו לשים לב למה קורה בתוכנו, איך אנחנו מרגישים פיזית ונפשית, מה מציק לנו, לשים לב אם נעים לנו או לא נעים לנו, אם טוב לנו או לא טוב לנו, ובעיקר להיזכר מי אנחנו באמת, מתחת לכל הרצף הזה של המחשבות והרגשות. לפעמים מספיקות כמה דקות כאלה כדי לעצור ולצאת מאיזשהו מצב רוח קודר שהשתלט עלינו, ואם לא היינו עושים את העצירה הזאת, זה יכול להמשיך ולהרוס לנו את כל היום. כי כשאנחנו עושים את העצירה, זה יכול להזכיר לעצמנו שאנחנו בעצם רוצים להעביר את היום בצורה נעימה, כי ככה החלטנו. אז תרגול המדיטציה הוא סוג של מעבדה. אנחנו החוקרים, והתכני הנפש שלנו הם מה שאנחנו חוקרים. אנחנו מפנים זמן בלוז העמוס שלנו, ונכנסים למעבדה. כל תשומת הלב שלנו מופנית ומכוונת לתרגיל ולהתבוננות. המעבדה הזאת מאפשרת לנו לשים לב מה קורה בתוכנו, והעצירה מקלה עלינו לחזק את שריר המודעות, מה שיותר קשה לעשות בזמן אמת במהלך חיי היום-יום. ולכן יש את החשיבות הזאת של המדיטציה בתור פסק זמן, בתור מעבדה שבה אנחנו בוחנים את הדברים האלה ומתרגלים אותם, מתרגלים את היכולת להסתכל על תוכחי הנפש שלנו מן הצד. אבל המטרה האמיתית היא, ושזאת השאיפה, כל הזמן לחיות מתוך מדיטציה. לא רק כשאנחנו עוצרים לתרגל מדיטציה באופן רשמי, אלא במהלך רגע אחרי רגע במהלך היום-יום, להיות מודעים למה קורה בתוכנו, ולא לתת לאוטומטים שלנו לנהל ולסחוף אותנו. זה לא קל, זה דבר שצריך לתרגל אותו, אבל כמו כל קישור, ככל שמתרגלים את זה יותר ושמים לעצמנו כוונה לחיות מתוך מודעות, אז ככה זה נעשה קל יותר, וניתן להיות במודעות ביותר ויותר רגעים במהלך היום. מדיטציה נחקרה גם באופן מדעי, מבחינת התועלות שלה, מבחינה נפשית, פסיכולוגית, וגם מבחינה פיזית, גופנית, רפואית. וגילו שיש ממצאים שייתכן שמראים כי תרגול מדיטציה באופן קבוע, במיוחד סוג שנועד להקטין מתחים, Mindfulness Based Stress Reduction, או בקיצור MBSR, יכול להפחית או להקל על מתחים ועל דיכאון, ואפילו לשפר את הבריאות הפיזית. עכשיו, איך עושים מדיטציה? אז יש על כך סרטון נפרד, שהוא ממש הסרטון של המדיטציה המונחית, שאתם מוזמנים להאזין לו ולעשות את המדיטציה. זה סרטון באורך של 20 דקות בערך. ושם יש שילוב של גם מדיטציית הרפיה, גם מרגעות, גם התבוננות. אפשר לעשות כל מיני וריאציות על המדיטציה הזאת. אפשר לעשות וריאציה שבה מתמקדים רק בנקודה של המודעות למחשבות ולתת להם לחלוף. זאת אומרת, לנסות לנקות את הראש ממחשבות ולהתמקד למשל רק בנשימה, ובכל פעם שמופיעה מחשבה לתת לה לחלוף ולנסות להגיע למצב שמתבוננים במחשבות, באות והולכות, מופיעות ונעלמות, כמו עננים בשמיים. זה בא, נמצא קצת והולך, ואז חוזרים להסתכל על שמיים נקיים. אבל לפעמים הראש כל כך מוטרד, או הרגש, הנפש כל כך סוערת, שאפילו את זה אנחנו לא יכולים לעשות. אנחנו לא יכולים לשבת בשקט ולהתבונן בדברים האלה, כי כל הזמן זה מציף אותנו. ולכן מה שיכול לעזור במצב כזה, זה כל מיני וריאציות אחרות. אתם יכולים להתנסות ולראות מה עובד אצלכם. יכול להיות שמשהו עם לא לעשות את זה בשקט, אלא לעשות את זה עם מוזיקת רקע, זה יכול לעזור. לעשות את זה עם להאזין ברקע למדיטציה מודרכת, שמדי פעם הקריין מדבר, וככה אם אתם נסחפתם עוד פעם אחרי מחשבה או רגש, אז זה שהקריין פתאום עוד פעם מדבר ומחזיר אתכם אל הריכוז, זה יכול לעזור. ועוד אפשרות זה שלא חייבים לעשות את כל זה בישיבה. אפשר ללכת בהליכה איטית, ברחוב או בפארק, להתבונן על העצים ועל הדשא, וככה לנסות להיות מרוכזים ברגע הזה, במה שאנחנו רואים, במה שאנחנו קולטים, במקום להיות בתוך המיינד, בתוך הרצף המחשבות הבלתי פוסק.
אפשר וכדאי גם לנסות לעשות מדיטציה תוך כדי פעילויות אחרות, כגון הליכה ברחוב, נסיעה באוטו, רחצה, אכילה. לדוגמה, שטיפת כלים זאת הזדמנות מעולה לתרגל מדיטציה. אפשר לתרגל נוכחות, כי לא ממש צריכים לחשוב על הפעולה, אנחנו יודעים לעשות אותה בצורה אוטומטית, ומומלץ להתמקד בזרימת המים, בתחושה של המים על האור, באיך המים נראים, הטמפרטורה של המים, הצלילים שהמים הזורמים עושים, בועות הסבון, החזרי האור המנצנצים מהצלחות והכוסות. וכשעושים את זה וממש מתמקדים על זה, זה האמת, זה תרגיל מאוד נעים. כי סוף סוף יש קצת מנוחה מהרצף הבלתי פוסק של המחשבות המטרידות על היומיום. ויש איזשהו נופש, איזושהי מנוחה קלה. וזה גם משהו מאוד יפה ומאוד נעים כשמסתכלים על זה. זה כמו איזשהו משחק תלת-ממדי מלהיב, כמו איזה virtual reality. אז אתם מוזמנים עכשיו לעבור אל הסרטון של המדיטציה המונחית, העד הצופה, ולחוות בעצמכם את המדיטציה.